רביעת מיגים עכשיו חגה ותוקפת את הכוחות שלנו הנעים לעבר הגבול הסורי. כאן מכל הכלים יורים בהם, אבל עליהם הם חגים בחופשיות יתירה, עושים סיבוב ועוד סיבוב. הנה מטילים פצצות, אוי, זה מחזה יפה מאין כמוהו, מחזה יפה מאין כמוהו. איך שמטוסים שלנו, זה כמו קן של צרעות מה שכאן קורה. המיראז'ים הבלתי מנוצחים שלנו חגים כאן מסביב. מעלינו ממש קרב, מיראז' שלנו רודף אחרי... אוי, עוד אחד נפל שלהם. אוי, גם שלנו. גם שלנו. לא, לא, השבח לאל, לא. אבל הנה, מיג אחד צונח לאט, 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 לתוך האדמה. שום דבר לא מונע מבעדו. הנה, הוא נכנס. זה היה הדבר שלא רואים כל יום. מיראז' שלנו, עט על מטוס מיג מצרי, סליחה, מטוס מיג סורי. ראינו את הטיל נשלח, ראינו אותו רץ, ראינו את האצבע, אצבע האש הזאת נוגעת בו, והמטוס נותר רק פטריית אשן.